שלום לכן. הפעם נתחיל עם סיפור. סיפור קצת מוזר. בסיפור שלנו יש כפר, ובכפר יש ספר אחד. ויש חוק בכפר שאומר בדיוק מי אמורים להסתפר אצל הספר ומי לא. והחוק אומר כך: אם מישהו יכול לספר את עצמו, אז הוא חייב לספר את עצמו, ואסור לספר אותו. אחרת, אם הוא פשוט לא יכול לספר את עצמו, אז הספר חייב לספר אותו. נשמע כמו חוק סביר שמיועד לחסוך עבודה מהספר, נכון? אבל הנה הבעיה. אצל מי הספר אמור להסתפר? כי יש לנו שתי אפשרויות. אם הספר לא מסוגל לספר את עצמו, אז על פי החוק של הכפר הוא חייב להסתפר אצל הספר. כלומר, הוא חייב לספר את עצמו, אבל הוא לא יכול. זו ההנחה שלנו, שפיזית הוא לא יכול. מצד שני, אם הספר כן מסוגל לספר את עצמו, אז על פי החוק של הכפר אסור לו להסתפר אצל הספר. אבל הוא עצמו הספר. אם אסור לו להסתפר אצל הספר, איך הוא יוכל לספר את עצמו? כפי שאתן רואות, יש פה תסבוכת לוגית רצינית. למרבה המזל, אפשר לפתור אותה בקלות, אם מניחים שהספר קרח. הסיפור הזה נקרא פרדוקס הספר, והוא תיאור לא לגמרי מדויק של פרדוקס במתמטיקה, שנקרא הפרדוקס של ראסל, על שם הפילוסוף המתמטיקאי ברטרנד ראסל שגילה אותו. יש הבדל מהותי אחד בין פרדוקס הספר והפרדוקס של ראסל. במתמטיקה, הספר לא יכול להיות קרח. בואו נראה את הפרדוקס המתמטי. כל מה שאנחנו עושים הוא להגדיר קבוצה תמימה למראה שאקרא לה D, שאיבריה הן בדיוק הקבוצות שאינן איבר של עצמן. רגע אחד אתן עשויות לשאול, ממתי מותר לקבוצה להיות איבר של עצמה? זה לא הגיוני. ואני מסכים שזה נשמע מאוד מוזר. העניין הוא שגם אם אני אאסור על זה לחלוטין, הפרדוקס של ראסל עדיין יתקיים ואפילו יותר בקלות. מה הפרדוקס פה? ובכן, זכרו מה אמרנו שהוא עיקרון בסיסי ביחס לקבוצות. לכל זוג של איבר וקבוצה. או שהאיבר שייך לקבוצה, או שהוא אינו שייך לקבוצה, אבל בהכרח אחד משני אלו חייב לקרות. אז כך גם עבור האיבר D והקבוצה D. או ש-D היא איבר של עצמה, או שלא. נניח לרגע ש-D היא איבר של עצמה. אז בפרט היא חייבת לקיים את הקריטריון שמקיימים כל האיברים של D, כלומר, היא חייבת להיות לא שייכת לעצמה. אבל זו סתירה להנחה שלנו שהיא כן שייכת לעצמה. יופי, עד עכשיו הכל הגיוני. התחלנו עם ההנחה המוזרה ממילא ש-D היא איבר של עצמה. מה הפלא שהגענו לסתירה? אבל כעת נניח ש-D אינה איבר של עצמה. זה אומר ש-D בהכרח אינה מקיימת את הקריטריון של קבוצות ב-D. אחרת היא כן הייתה בפנים. כלומר, היא לא מקיימת את זה שאינה שייכת לעצמה. ולכן היא כן שייכת לעצמה, ושוב הגענו לסתירה. הגענו לסתירה בשני המקרים. זה אומר שההנחה השגויה שלנו הגיעה בשלב מוקדם יותר, שבכלל אפשרנו לקבוצה D הזו להתקיים. אבל שימו לב כמה D פשוטה. לא השתמשנו בשום דבר מתוחכם כדי ליצור אותה. על פניו, אם אנחנו רוצים לוותר על מה שיצר אותה, אנחנו צריכים לוותר על כל תורת הקבוצות. המצוקה שלנו היא אמיתית, והעולם המתמטי באמת נקלע לקושי בתחילת המאה ה-20 עם גילוי הפרדוקס הזה. האם יש דרך לעקוף אותו? כן, אבל צריך להיות זהירים. הגישה המקובלת כיום במתמטיקה, שנקראת אקסיומות צרמלו-פרנקל, מאפשרת בניית קבוצות רק על פי חוקים מאוד מסוימים. אי אפשר כבר להניח שכל דבר שאנחנו כותבים בתוך סוגריים מסולסלים נותן לנו קבוצה.
לרוע המזל, כדי להבין את אקסיומות צרמלו-פרנקל, צריך קודם כל להבין לוגיקה מתמטית ברמה לא טריוויאלית. ובשביל להבין אותה, צריך להבין את תורת הקבוצות. אז מה שנראה בהמשך הקורס, יהיה מה שנקרא תורת הקבוצות הנאיבית. אנחנו ממשיכים כאילו הפרדוקס של ראסל לא קיים, ומגדירים קבוצות בצורה חופשית. אבל כן נעשה זאת בצורה זהירה מספיק, כדי לא ליצור קבוצות פרדוקסליות נוספות. נראה את הדברים הללו בפעם הבאה. להתראות.